הרבה פעמים שואלים אותי אם לחם קוסמין או לחם שיפון זה חלופה טובה יותר, אם זה קמח מלא, האם זה עדיף. אז נכון שלכאורה זה עדיף, למרות שקוסמין גם מכיל גלוטן, אז יש לכם בעיה עם גלוטן, אז לא כל כך קוסמין, אלא עדיף באמת שיפון או לחם שעורה. אבל הכלל הכי חשוב פה זה לזכור לקרוא את הרכבים מאחורי המוצר. כי הרבה פעמים אמנם רשום בכותרת גדולה שזה 100% שיפון או כל מיני דברים כאלה, אבל כשהופכים את האריזה וקוראים היטב את המרכיבים, רואים שיש לנו כל מיני הפתעות. בואו נראה כמה דוגמאות. פיתות מקוסמין מלא לכאורה נשמע מעולה, אבל בואו נראה את ההרכב. לחם שיפון גם 100%. לחם שיבולת שועל, איזה הפתעות הוא טומן בתוכו? אז תזכרו לקרוא היטב את כל האותיות הקטנות כדי להחליט אם המוצר הזה בריא לכם.